מי שקניתי איזה מוזרים, זאת אומרת, אני רוצה בחינם. זה גם תלוי לה בסכום של העסקה, אם אתה מרוצה מהתשלום או לא מרוצה מהתשלום. אם נסתכל על הבעלות... אנחנו מדברים על כך שמה, אז זה משפיע גם, קודם כדי להישלם לפני שאני מקבל את השירות? תראה, אם מסתכלים על המהות, בוא נניח נשאל את השאלה מחדש. בוא נניח שיש לך מוצר ואומרים לך אתה יכול לשלם ולבוא לפני השימוש או אחרי השימוש. מה עדיף לך לשלם מההיבט של מה יגרום לך ליהנות יותר? בוא נניח שזאת השאלה. נכון? או שזה מהיבט אחר? מהיבט שאיפה אני אקבל את השירות הכי טוב. את השירות? מה, מנותן השירות? כן. לא יודע, זה אינדיבידואלי. אתה מדבר מההיבט של מה יגרום לו לרצות לתת לך יותר שירות? כן. אוקיי. יש עוד היבט של כאילו מה יגרום לך ליהנות יותר מהמוצר. זה גם היבט. כן, לא חשבתי על זה. הבנת, אתה שואל שאלה אחרת, אתה אומר, אם יש לך מוצר, אתה יכול לשלם על לבוא לפני או אחרי, או אולי תוך כדי אפילו. כן. מה עדיף לך? נכון? כן. אבל אתה שואל מה עדיף לך מההיבט של מה יגרום לו, לרצות לתת לך שירות יותר טוב. נכון. אז בוא נעשה בהיגיון, מה גורם למישהו לתת לך שירות יותר טוב? זה שהוא רוצה לתת לך שירות יותר טוב. נכון. למה הוא רוצה לתת לך שירות יותר טוב? כי זה עושה לו יותר טוב ורע. למה זה עושה לו יותר טוב מרע? כי הוא חושב שזה יביא לו כסף. כי הוא חושב שזה מלא לו את הרצון. איזה רצון זה מלא לו? שהוא יביא לך שאתה תביא לו כסף. נגיד, נניח. עכשיו, מההיבט הזה, בדיוק, עכשיו פה זה כבר מתחיל, עכשיו פה זה כבר לא מדויק כל כך מה שאמרתי. בוא נראה מה מחויב ומה לא. אתה רוצה שייתן לך שירות יותר טוב, נותן השירות. אז נותן השירות ייתן לך שירות יותר טוב, כפי כמה שהוא ירצה לתת לך שירות טוב, בכמה, ובמה זה תלוי כמה רוצה לתת לך שירות טוב. כפי כמה שיעשה לו טוב, להתאמץ עבורך. עד כאן זה מחויב, מצד ההגדרה. אבל מה יגרום לרצות להתאמץ עבורך, ומה יגרום לו להרגיש טוב מדי שהוא נותן לך שירות, זה כבר תלוי. יש מצב לדוגמה, שמה שיגרום לו לרצות לתת לך שירות, זה המחשבה שהוא יקבל ממך כסף, נניח. אז לדוגמה, מההיבט הזה, עדיף שתיתן לו את הכסף בסוף. למה? ועדיין זה מההיבט מסוים. למה? כי מההיבט הזה, אם הוא חושב שהוא יקבל ממך כסף, אז הוא רוצה לשרת אותך. אם הוא חושב שהוא לא יקבל ממך כסף, הוא לא רוצה לשרת אותך. אף על פי כן, מההיבט הספציפי הזה יכול להיות מצב שאם אתה תיתן לו נגיד חלק מהכסף בהתחלה, עכשיו אם אתה תיתן לו את כל הכסף בהתחלה, הוא כבר לא רוצה לשרת אותך יותר. אבל בכל מקרה... אתה חייב להתרכז איתי, אתה חייב להתרכז איתי. כן, אבל בכל מקרה הוא לקבל כסף, הבנתי. תקשיב לי עד הסוף, עד הסוף תקשיב. אתה רואה ממך בן אדם שאתה רוצה שייתן לך שירות. אז אני תתרכז אותו, יש מה מחויב ומה אפשרי. הוא ייתן לך שירות טוב, במה זה תלוי? בכמה שהוא ירצה לתת לך שירות טוב. זה מחויב. במה תלוי כמה הוא רוצה לתת לך שירות טוב, וכמה שהוא יחשוב שעושה לו טוב לתת לך שירות טוב. זה מחויב. עכשיו, מה יגרום לו לחשוב שעושה לו טוב לתת לך שירות טוב? זה כבר אפשרי. אנחנו כבר הולכים לרובריקה עכשיו פתוחה. אפשרות אחת לדוגמה, הוא ירצה לתת לך שירות טוב לפי כמה שהוא אוהב אותך. אפשרות נוספת לדוגמה, הוא רוצה לתת לך שירות טוב כפי כמה שהוא רוצה להתחרות במישהו אחר על משהו. אפשרות אחרת, הוא רוצה לתת לך שירות טוב כפי כמה שהוא רוצה לקבל ממך משהו. יש הרבה אפשרויות. עכשיו, בוא נלך על... זה אני כבר מסביר, זה כבר כמה שעות. בוא נלך על האפשרות שהוא רוצה לתת לך שירות טוב בגלל שהוא חושב שהוא יקבל ממך כסף. נניח, אוקיי? אז מההיבט הזה, מההיבט מסוים, אז ככה, אז אם אתה תביא לו את הכסף בהתחלה, את כל הכסף, אז זה ברור שזה הכי גרוע, כי הוא כבר לא רוצה לקבל לך כסף. או הוא פחות רוצה לקבל לך כסף. בוא נגיד, יש לו כבר יש לו את הכסף. הכסף כבר שלו, אז למה הוא צריך אותך? הוא לא צריך אותך. ולכן לכאורה אפשר לומר שהוא לא עדיף שייתן לו את הכסף בסוף. אלא מה, שלפעמים אם הכסף יהיה בסוף רחוק מדי, זה יוציא ממנו את המחשבה שהוא הולך לקבל ממך כסף. לכן עדיף שתיתן לו חלק מהכסף בהתחלה, ואז הוא כבר ירגיש, או עם ההתקדמות, ואז הוא ירגיש, וואלה, אני הולך לקבל ממנו כסף, אז הוא כל הזמן יזכור את הכסף. כי אם נגיד, תאמרו, נתן לך את הכסף רק בסוף בסוף, יכול להיות שהוא כבר ישכח שהוא הולך לקבל ממך את הכסף, ואגיד, מה אני צריך את העבודה הזאת, מה זה נותן לי? תגיד לו, רגע, אבל אתה הולך לקבל כסף, אגיד לך איזה כסף, מי כסף? מה, אני הולך לקבל כסף? כן, מה, הנה, בוא קח מקדמה. מה שאני אומר, שלפעמים זה רחוק מדי, אז מה הבנו? הבנו ככה, הבנו שמההיבט
שהוא עובד טוב בשביל לקבל לך כסף, אז מהבית הזה, אם תיתן את כל הכסף בהתחלה זה גרוע, אם תיתן לו את כל הכסף בסוף זה יכול להיות טוב, אבל בתנאי שהוא זוכר שהוא יקבל לך, זה הכי אידיאלי, אבל זה בתנאי שהוא זוכר שהוא יקבל לך את הכסף. כי אם הוא לא זוכר שהוא יקבל את הכסף, או אם הוא פחות חווה את הרצון שהוא יקבל לך כסף, אפילו אם הוא זוכר שהוא יקבל לך כסף, כי אתה תזכיר לו כל הזמן, תקשיב, תסיים את העבודה, ניתן לך כסף, תסיים את העבודה, ניתן לך כסף, מניח שהוא זוכר את זה, אבל הוא פחות חווה את הרצון שלו לקבל כסף, אז הוא פחות ייתן לך שירות טוב, ולכן אם תיתן את כל הכסף בהתחלה זה גרוע, רצוי שתיתן את כל הכסף בסוף, אבל אתה צריך לוודא שהוא חושב על הכסף, ולכן אולי כדאי שתיתן לו קצת בהתחלה או באמצע. זה הבנו? זה מהיבט שהוא רוצה לתת לך שירות טוב בשביל לקבל לך כסף. אבל יכול להיות שהוא רוצה לתת לך שירות טוב מסיבות נוספות, יכול להיות שהוא לא רוצה לתת לך שירות טוב בשביל לקבל לך כסף. הוא רוצה לתת לך שירות טוב בגלל שהוא אוהב אותך, מעריך אותך, משהו כזה. אז מהיבט הזה, אם אתה לדוגמה תיתן לו את כל הכסף בהתחלה, אז הוא רוצה לא לתת לך שירות טוב. אם אתה תיתן לו את הכסף בסוף, מה זה לא מעריך אותי בכלל, מי אמר בכלל שהוא ייתן לי, לא יודע שאם הוא ייתן לי בכלל, לא רוצה לתת לעזור לו. ויש אופציה נוספת, שהיא כאילו זה בדיוק אותו דבר הכפוך, אופציה נוספת, אז אתה יכול לתת לו, לתת לו כאילו חלקים מהכסף תוך כדי. זאת אומרת, האופציה הכי גרועה היא, בהנחה שהוא ירצה לעשות, לעזור לך, ולתת לך את מה שאתה רוצה ממנו, בגלל שהוא אוהב אותך, כאילו, מה זאת אומרת אוהב? הוא אוהב, הוא חושב שהוא קיבל ממך משהו. אוקיי? אז מההיבט הזה, אם ניתן את כל הכסף בסוף, זה בעיה. למה? כי הוא לא מרגיש שהוא לא קיבל ממך כלום, הוא עובד בחינם. למה זאת, אם הוא כבר קיבל משהו, אז הוא רוצה, אז הוא אוהב אותך, הוא כבר קיבל משהו, אתה מבין? ואז הוא כאילו ירצה לתת יותר. ואז האופציה של האמצע זה לשלם באמצע. עכשיו, אופציה נוספת נגיד, שהוא ירצה לתת לך שירות טוב, בגלל שהוא ירגיש שהוא מחויב לתת לך שירות טוב. ואז מהבית הזה לדוגמה, אם אתה תתן לו את כל הכסף בסוף, הוא לא מרגיש שהוא מחויב לך לכלום, כי עוד לא שילמת לו. אם תתן לו את כל הכסף בהתחלה, הוא כבר מרגיש שהוא מחויב לך, אם תתן לו את זה באמצע, הוא פחות מרגיש שהוא מחויב לך. איזו עוד סיבה יכולה להיות לו לרצות לתת לך שירות טוב, נגיד, בהקשר של התשלום? עכשיו, בכל מקרה, לפני שאני אקדם כדי, בכל מקרה, רק נתתי לך דוגמה שאפילו אתה שואל אותו, תגיד לי, מה יגרום לך לרצות לתת לי שירות טוב? אז הוא אגיד לך, נגיד, אחד שאתה מעריך אותי. אוקיי, אז מה הבאת הזה? עדיף לתת לו את הכסף בהתחלה. אפילו לתת לו כבר את הטיפ בהתחלה. הבאת אחר שהוא ירצה, נגיד, לקבל ממך כסף. הוא אגיד לך, כן, אני רוצה לקבל את הכסף שלך. אז ניתן לך את הכסף בסוף. הבאת אחר, הוא אומר לך, אני מרגיש שאני מחויב לך. אז ייתן לו את הכסף בהתחלה. אז שהוא יהיה מחויב, כי אם הוא לא קיבל כסף, הוא לא מחויב. בקיצור, יש הרבה היבטים. אני סתם זרקתי שלושה היבטים, יכולים להיות הרבה היבטים. ולכן אין תשובה מוחלטת לשאלה מתי לתת לו את הכסף, וזה הכל בהנחה שהוא בכלל ייתן לך שירות טוב, תלוי בכסף, יכול להיות שבכלל לא קשור לכסף. יכול להיות שמתן לך שירות טוב, לא, זה בכלל לא קשור לכסף. למה? אם הסוג השירות הוא תמורת כסף, כן. לא, יכול להיות שזה עובד בחנות, שהוא ייתן לך שירות טוב או לא, זה בכלל תלוי אם הבוס לא מסתכל עליו או לא, בכלל לא אכפת לו אם תשלם את הכסף או לא. מה אכפת לו? כן, אבל אם תשלם את הכסף, הוא לא ייתן לי שירות. הוא לא יודע, אתה הלכת לחנות, הלכת למסעדה, אתה חושב שהמלצר אכפת להם תשלם, תשלם או לא תשלם בכלל? מה זה משנה? אני מדבר על סוג שירותים שהם בתשלום. אני דיברתי על סוגי שירותים שאני מקובל לשלם עליהם. שאתה משלם לאדם עצמו. כן. השאלה היא, השאלה המעניינת היא, אתה צריך להבין למה הוא בכלל נותן לך שירות. זו השאלה המעניינת. האם הוא נותן לך את השירות בשביל הכסף? מה המטרה שלו בסיפור? בהיבט החיצוני, זה כן כסף. מי החליט? בהיבט החיצוני? כן. הוא לא יהיה מוכן לקחת לי כסף. אם אתה הולך לביל גייטס עכשיו, נגיד. ביל גייטס, נניח. כן. ואתה תרצה לקנות ממנו מוצר, הוא מבקש ממך כסף, הוא לא צריך את הכסף שלך, אז הוא מבקש כסף. אין לו מה לעשות עם הכסף שלך. אתה יכול להגיד לו, הוא כן צריך את הכסף, אבל האם הוא צריך את הכסף שלך? הוא לא צריך את הכסף, אבל עדיין מבקש את הכסף. אלא מה, שהכסף אולי זה דרך להביע משהו, נגיד. לא מרח שהוא צריך את הכסף, למרות שהוא מבקש ממך כסף. הבנת? מה יכול להיות? יכול להיות שזה סתם משחק. הוא אומר, מי שישלם יותר ייכנס, אבל זה לא משנה לו בכלל, הוא לא צריך את הכסף. הוא רק רוצה לראות מי רוצה הכי הרבה.
יכול להיות כזה דבר? קח לדוגמה את המציאות. היא אומרת, מי שיתאמץ הכי הרבה יקבל את מה שהוא רוצה. ואתה חושב שהיא אכפת למי מתאמץ יותר? מה זה משנה לה? אבל סתם, זה משחק כזה. היא יכולה לתת הכל בחינם לכולם. אבל היא אומרת לה, בוא נעשה משחק. מי שיתאמץ יותר יקבל, מי שלא לא יקבל. מבית מסוים, בבית אחר אתה יכול להגיד לא. היא יכולה לתת רק למי שמשלם לה. אם אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אתה צריך להסתכל לתוך המוח של הבן אדם, להגיד למה הוא רוצה לעזור לי, מה אני רוצה ממנו? X. לדוגמה, אתה נגיד הולך למוסך, ואתה רוצה שהוא יתקן לך את הרכב כמה שיותר מהר. אתה אומר לך, מה אני צריך לעשות כדי שיתקן לי את הרכב כמה שיותר מהר? אתה לשלם בהתחלה, בסוף באמצע נגיד. אני צריך לשאול אותך על מה יגרום לו לתקן את הרכב יותר מהר. אם הוא ירצה לתקן את הרכב יותר מהר. אבל למה שהוא ירצה? כי הוא חושב שזה מאוד טוב לו לתקן את הרכב יותר מהר. למה? מה מניע אותו? למה הוא בכלל בא בבוקר לעבודה? אם הוא בא בבוקר לעבודה בשביל נגיד שהוא רוצה שמשלם לו בבית, נגיד, אולי הוא לא צריך את הכסף, אולי הוא סתם פנסיונר שעובד כמשלם לו. אז מהבית הזה אולי כדאי שישלם לו בהתחלה כדי שהוא ירגיש מחויב ואז הוא ירצה, הוא ירגיש שהוא חייב לך ואז הוא יסיים את העבודה. אבל אם אתה תשלם לו בסוף, הוא יגיד, אני לא חייב לו כלום בכל מקרה, אני עושה את זה בשביל להעביר את הזמן, לאיפה אני אומר, נעבור לאט. יכול להיות מצב שאתה רוצה שהוא יסיים את זה יותר מהר, אז אתה אומר, רגע, מה שהוא בא בבוקר לעבודה זה בגלל שהוא רוצה כסף. אז בוא נגיד לו, אני אתן לך כפול אמצעים. אז הוא יכול להגיד, מי אמר בכלל שהוא ייתן לי, אז אולי כדאי שייתן לו חצי מראש, תגיד לו כמה מגיע לך על זה, אגיד לך 100 שקל, תגיד לו כך 100, ואם תסיים לי את זה מהר, וכמה זמן זה לוקח, אגיד לך 10 דקות, תגיד לו תסיים לי את זה ב-5, כך עוד 100, נגיד. או שאולי עדיף שייתן לו כבר מראש, תגיד לו, אני אתן לך עוד 100 אם תסיים לי את זה ב-5, תגיד לו ככה, נגיד, כמה זמן ייקח לך? 10 דקות, אוקיי, כך עוד 100, עוד 100, תסיים לי את זה ב-5 דקות, ואם תסיים את זה ב-5 דקות, תתן לך עוד 100, אם לא, אתה צריך להחזיר לי 100. אז הוא לא רוצה לאבד את המאה. לא יודע מה, אפשר לעשות כל מיני משחקים. לא יודע מה, כל אינדיבידואלי, מה מניע את הבן אדם? עכשיו, דבר נוסף שאתה צריך לזכור זה שאם אתה לא משלם לבן אדם את הכסף, הוא גם לא יודע שהוא יקבל ממך את הכסף. יש לו גם את הספק, כי הוא כאילו מבית מסוים עובד בחינם. כלומר, ואם הוא לא ישלם לי בסוף? הוא לא יודע, זה גם ספק, זה לא שהוא רואה את הכסף ביד שלך. גם אם הוא רואה, הוא אומר, ואם הוא לא יתן לי את זה? לכן, כשהוא מקבל את הכסף בסוף, יש לו סוג של חשש גם כן. אז לפעמים החשש הזה גורם לו לעבוד יותר לאט. אתה בגדול, אם אתה רוצה לקבל שירות טוב, אל תתמקד במתי לשלם, תתמקד איך לגרום לו לרצות לעשות לך טוב. הבנת? כן, אבל התשלום כאילו... והתשלום הוא לא תמיד בכסף, התשלום יכול להיות שתגיד לו שלום, וכל מיני דברים מסביב. אבל לפעמים גם כשאתה משלם לו לפני, אני חושב שזה נותן איזה אימון מסוים שאתה נותן בו. מה? אומר, אני אגיד מקובל לשלם בסוף. אתה משלם לו לפני. יש עוד פעם, כל השאלה היא מה האינטרס שלו. אם אתה, נגיד לדוגמה, לוקח קבלן שישפץ לך את הבית, ואתה משלם לו לפני, אז תחכה לשלם עוד שבוע. תחכה לשבוע הבא. גם אחרי שהוא סיים את העבודה לא בטוח שאתה צריך לשלם לו, אתה צריך לחכות שבוע לראות שהבית עומד על תילו ואז לשלם לו, וגם רק חלק. תלוי בהקשר, תלוי בעניין. יש מצב, נגיד, שאתה אומר, הוא ירצה לסיים את זה יותר מהר, את העבודה, אם הוא יאהב אותי יותר. לכאורה, זה הגיוני, אם הוא יאהב אותך יותר, הוא ירצה לעזור לך יותר, נכון? אבל לפעמים זה הפוך, למה? כי הוא נגיד מרגיש בודד. אם נגיד הוא ירגיש שהוא אוהב אותך וכיף לדבר איתך, אז הוא סיים את זה לאט, כי הוא אומר, אני לא רוצה שהוא ילך. לכן אם אתה נגיד תציק לו, נגיד אם תציק לו בזה, נגיד יאללה, יאללה, איך אני מסיים את זה, נפטר הבן אדם. אלא מה, שאם עוד לא שילמת לו, אז אם עוד לא שילמת לו, אז הוא יגיד לך, יאללה, לך מפה וזהו. לכן אתה צריך ליצור אצלו מחויבות. אם גם תשלם לו, וגם תציק לו, אז הוא ירצה להיפטר ממך. זאת אומרת שהוא יכול להגיד לך, קח את הכסף אליך. אז אתה חסות אותו קצת, אתה יכול להגיד, לא, אתה יכול להגיד לו, תשלם לו, שהוא התחיל לעבוד קצת, ואחרי שהוא כבר התחיל לעבוד, שהוא כאילו כבר השקיע, עכשיו אתה תתחיל להציק לו, ואז הוא צריך לסיים את זה כדי להיפטר ממך, כי האופציה שלו זה פשוט לוותר גם על מה שהוא כבר עבד. אתה מבין? מה שבאתי להראות, אפילו אם אתה תהיה נחמד יותר מדי, אם נותן השירות, לא בטוח שהוא
נגיד יעבוד יותר מהר, בהנחה שמה שאתה רוצה זה שיעבוד יותר מהר. הכל תלוי בהרבה פרמטרים, מה הוא רוצה, מה האינטרס שלו, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה אתה רוצה, מה פה, מה שם. אתה רוצה להגיד לתת דוגמה? אתה מבין אבל שזה תלוי בהרבה פרמטרים? זאת אומרת, אני רוצה לקבל ממנו שירות יותר טוב, מה ההגדרה של שירות יותר טוב? שהוא יגלה לך מידע יותר אמין, נגיד שהוא ייתן לך הנחה, מה אתה רוצה, מה זה שירות יותר טוב? לא, סתם, נגיד דוגמה. לא, זה לא סתם, מה שאתה תגיד עכשיו זה דוגמה, אבל זה לא מכליל, לא יודע כן, לא יודע מה... אז מה נגיד? לא, כי זה תלוי בהקשר, אני לא יודע מה זה שירות טוב, מה זה נקרא לקבל שירות טוב? לא, אני התכוונתי גם... אני אתן לך דוגמה, יש בן אדם נגיד ששירות טוב פירושו להיות בטוח שלא תצטרך לקרוא לו עוד פעם. אם זה המהות של שירות טוב, אז אולי כדאי לתת לו הרבה מאוד כסף. כי אם תיתן לו הרבה מאוד כסף, אז הוא יגיד, אוקיי, אתה קיבלתי ממנו כסף, אני לא רוצה לבוא, שלא צריך שלא אבוא, אני לא אבוא עוד פעם. מצד שני, אם תיתן לו קצת כסף, הוא יגיד, לא, אני רוצה שיקרא לי עוד פעם. מצד נוסף, אם תיתן לו הרבה כסף, הוא יגיד, כן, זה נותן לי הרבה כסף, אז שיקרא לי עוד פעם. בדיוק הפוך. מצד נוסף, אולי אם אתה רוצה שהוא ייתן לך שירות טוב, אולי אתה צריך להגיד לו תקשיב, אם לא תעשה כמה דרך, אני לא אתן לך כסף בכלל, אחרי שהוא כבר התחיל לעבוד. אולי עשה מה שיגרום, אולי שהוא יגיד, הוא מזלזל בי, אני בכלל לדפוק אותו, בלי שהוא ידע. יש הרבה היבטים, הרבה הקשרים. רגע, איפה הוא ירגיש יותר טוב? זה גם? גם פה לא... איפה הוא ירגיש יותר טוב? כשהוא יקבל לך את הכסף בהתחלה. כשהוא מקבל את הכסף בהתחלה, מרגישים הכי טוב. למה? כי מאחר שאחד הרצונות שלו, בדרך כלל, זה לא מחויב, תכף נגיד את ההפך, למה? כי מאחר שאחד הרצונות שלו זה לקבל כסף, ובעיניי אם מקבל את הכסף בהתחלה, אז כמו שמילאת את הרצון שלו בהתחלה, אז הוא הרגיש טוב כבר בהתחלה. אלא מה? שיש אנשים שגידו לך, לא, לא, אני קודם רוצה לסיים את העבודה, ואז שלם. למה? כי הוא מרגיש לא נעים לקבל כסף. הוא מרגיש שזה לא מגיע לו, אומר לו, אני קודם רוצה לסיים את העבודה, אבל בגדול, אם אחד מהרצונות המוגדרים של האדם שמולך הוא לקבל ממך כסף, אז אם יקבל את זה מתחיל, הוא יש יותר טוב. הגרים? לא, כן, נכון. אבל מצד שני גם אני יכול לחשוב כאילו שהוא עובד חינם עכשיו. מה? אני יכול להגיד שהוא עובד חינם. אבל הכסף בכיס שלי, מה אני עובד עכשיו? לא, אתה שאלת מה יגרום לו להרגיש הכי טוב. מה יגרום לו להרגיש הכי טוב כשהוא עושה את העבודה, או מה יגרום לו להרגיש הכי טוב? כבן אדם באופן כללי. שעושה את העבודה. מה יגרום לו הכי כיף לעשות את העבודה? כן. מה יגרום, אבל תבין, לפעמים אם יותר מדי כיף, לפעמים יותר מדי, לפעמים אם יותר מדי כיף לעשות העבודה, זה יימשך יותר מדי, הוא ירצה שתבוא לעבוד פעם. זה לא בכך טוב. לא, נגיד בעבודה של קצבה, יש לה קצבה. בעבודה חלפה נתנה. אתה רוצה נגיד לדעת, מה יגרום לו הכי כיף לבצע את העבודה? נניח שזה הפרמטר היחיד. מה יגרום לו כיף מהעבודה? ככל שהוא יחשוב שהעבודה הולכת למלא לו רצון יותר גדול, או יותר מדויק, שהעבודה ממלאת לו רצון יותר גדול. עכשיו תתרכז טוב טוב. כיף לו מהעבודה כאשר הוא מרגיש שהעבודה ממלאת לו רצון. עכשיו אם הוא חושב שהעבודה הולכת להביא לו כסף, אז במילה העבודה ממלאת לו רצון, כי היא ממלאת לו את החיסרון שלו שהוא מפחד שהוא יהיה בלי כסף, אז עבודה, הוא אומר לי, תביא לי כסף, אז העבודה ממלאת לו את הרצון לוואלה, אני אוהב את העבודה הזאת כי היא תביא לי כסף. אוקיי? אבל מצד שני הוא אומר, כן, אבל העבודה הזאת לא מספיק טובה כדי שהיא תגרום לכך שהביאו לי את הכסף גם בלי שאני אעבוד. ולכן לעומת אותי, אם אתה נגיד תביא לו את הכסף בהתחלה, הוא עוד יותר אהבת העבודה, נגיד מה, איזה עבודה טובה זאת שהביאה לי כסף עוד לפני שעבדתי. תמעת? נגיד שהוא נגיד רוצה להרגיש שהעבודה נותנת לו ערך, נניח. אתה יכול להגיד, אם תיתן לו את הכסף בהתחלה, אז הוא נורא, העבודה נותנת לי ערך. אלא מה, שיכול להיות שיהיה מצב שהוא כבר ישכח שהעבודה נתנה לו את הכסף, וצריך לתת לו עוד כסף. ולכן הרבה פעמים נגיד, אם זה פרויקט ארוך, משלמים בהתחלה קצת, באמצע, בסוף קצת. רגע, בסיכום הדברים, מאחר ויש היבט כזה ויש היבט כזה, אז בסוף זה יהיה תלוי... עכשיו, איך אתה יכול לדעת מה האמת? באדם עצמו? איך אתה יכול להעמיק בזה עוד? איך אתה יכול להעמיק בזה עוד לפני כן? איך אתה יכול להעמיק בזה עוד? תבדוק את עצמך. תגיד שאתה... אומר לך, בוא תעשה פעולה ותקבל עליה כסף. מה יגרום לך לעבוד יותר טוב? תקבל את הכסף בהתחלה, בסוף או באמצע, או לפי ההתקדמות? מה אתה מעדיף?
ואם אתה תתבונן בזה, אתה תראה שלפעמים זה ככה, ולפעמים זה ככה, לפעמים אתה אומר, אני אשלם את הכסף בהתחלה, אני אהיה נחמד איתו. אני אפילו אתן לו יותר מה שהוא ביקש. לפעמים אתה אומר, הוא שיהיה את הכסף בהתחלה, עזוב, שלא צריך אותו יותר. לפעמים אתה אומר, תלוי בהרבה פרמטרים. אין בזה תשובה מחויבת. בקיצור, אתה רצית תשובה ולא קיבלת. כי זה תלוי גם בגורמים נוספים. למה זה ככה? למה ככה? מה? למה? כי יש חסרונות ויתרונות בכל דבר. למה אני לא יכול למצוא תשובה? מוחלטת. כי לכל דבר יש הפך, וכל דבר יש לו חסרונות ויתרונות, ולתת לו את הכסף בהתחלה שזה חסרונות ויתרונות, וזה תלוי ברצון שלו, ויש לו הרבה רצונות, ויש לו רצונות מנוגדים, וכל פעולה שאתה עושה, היא עושה גם את זה וגם את ההפך, וכולי וכולי וכולי. עכשיו, הבנו את זה? עכשיו בוא נשאל שאלה אחרת, מה יגרום לך יותר ליהנות מהמוצר שקיבלת? רגע, רק לפני זה, נכון? יש שם משהו? כן. אבל למה, כרגע, לא נתן לי שאלה כרגע, אבל למה אני יכול למצוא שאלות או ספקות שאני אגיד שהתשובה היא כזאת ולא כזאת? שמה? זאת אומרת, אני יכול לעלות, כרגע אין לי שם, ספקות בתחומים האלו, שאני יכול להגיד, עדיף ככה, זה ברור, אני אמצא עדפה ברורה לכאן או לכאן. אתה שואל למה אתה יכול לשאול שאלות לא הבנתי עוד פעם, מה? אתה אומר, בשאלה הזאת אנחנו רואים שיש יתרונות וחסרונות. נכון, אמת. לא, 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 זה לא מדויק. יש יתרונות וחסרונות כי אנחנו לא יודעים מה האמת. אם היינו יודעים בוודאות מה הוא רוצה, אז היינו יכולים להגיד לתשובה מוחלטת מה עדיף. נכון. אבל לא יודעים מה הוא רוצה, ואין לו רצון אחד, ואי אפשר לדעת, ולכן יש ספק. אם היית אומר, תקשיב, בוודאות, הוא בן אדם, שאם תיתן לו את הכסף בהתחלה, הוא יעבוד יותר, תן לו את זה בסוף, הוא לא יעבוד, אז אין שאלה. תלוי במה אתה יודע עליו. אתה מכיר אותו. גם אתה מכיר אותו, אולי הוא יתהפך פתאום, אתה לא יודע. אבל יש תחומים, יש תחומים אחרים שתלויי רצון וסיכן, התשובה היא כן חד משמעית. שמה? אין. אין בתחום העסקי שאלות שהתשובות שלהם הן ברורות? אין. אלא אם כן זה דברים שמחויבים בצד ההגדרה, מה? זה דוגמה כרגע. אלא אם כן זה דברים שמחויבים בצד ההגדרה. לא, פעם זה לא אותו דבר, למרות שבסוף זה אותו דבר. או פעם, אם זה דברים שמחויבים מצד ההגדרה, אז כן, אבל לא כל דבר מחויב מצד ההגדרה. תגדיר מה גורם לו לרצות לתת שירות טוב, תגדיר כיצד מתן הכסף משפיע על הרצון שלו, ואז נמצא לך תשובה מוחלטת, אבל אתה יודע להגדיר באופן מוחלט הגדרה מוחלטת? אתה יודע להגדיר באופן מוחלט מה גורם לו לרצות לתת לך שירות, ולהגדיר באופן מוחלט האם זה שתיתן לו כסף, אם זה ישפיע לפה או לפה וכמה אחוזים, אתה יודע להגדיר את זה? אם אתה יודע להגדיר, אתה לך תשובה מוחלטת, מה עדיף? אתה מבין אותי, אדוני? כן. אתה נמצא בין מול בן אדם, שיש לו המון רצונות, והרצונות לא משתנים, אפילו תוך כדי פעולה הרצונות לא משתנים, והוא רוצה במקביל כמה רצונות, ותוך כדי שהוא נותן לך שירות, הוא רוצה גם את זה וגם את זה וגם את זה. ובנוסף לזה אתה הולך לבצע פעולה, שהפעולה עצמה גם משפיעה על דברים שונים. היא יוצרת חסרונות ויתרונות בהיבטים שונים. לכן קשה לתת תשובה מוחלטת. ולכן זה לפי מה שאתה חושב באותו רגע. אפשר להגיד בהכללה שכל מקום שיש רצון, ואני עושה מהלך כזה או אחר, תמיד יהיה בלתי צפוי. שכל מקום שיש רצון, מה זאת אומרת? כל דבר שיהיה תלוי ברצון של האדם. כל מהלך שאני עושה, כל פעולה שאני עושה להגיע למטרה מסוימת שהוא תלוי ברצון של מישהו, ישות מסוימת, תמיד התשובה תהיה לא מוחלטת? לא. כי זה הרצון שלו הוא בעל שינוי? לא. תלוי, אם אתה יודע להגדיר בדיוק מה הרצון שלו. השאלה אם אפשר להגדיר את הרצון שלו בדיוק. אפשר או אי אפשר? אני אישי אפשר. אם אי אפשר, אז אי אפשר לתת תשובה מוחלטת. אבל אם אפשר... זה המשמעות הדברים פה. משמעות הדברים היא שאפשר לתת תשובות מוחלטות רק כשכל המידע ברור ומוחלט. אם ברור ב-100% הפרטים, אז אפשר להבין, מחויב מצד ההגדרות, מה התשובה המוחלטת.
אבל אם לא ברור במאה אחוז מה רצונו, מה מטרותיו, מה משפיע, מה פה, מה שם, לא ברור, אז אי אפשר לדעת שהוא מוחלטת, כי לא ברור מה ההגדרות. לא בגלל שרצונו משתנה, אני בגלל שלא ברור ההגדרות. עכשיו, בוא ניקח את זה לכיוון אחר, בוא נשאל ככה, אם אתה עכשיו לוקח שירות, או מוצר, או מה שזה לא יהיה, מה יגרום לך להנות יותר מהמוצר, אם שלם בהתחלה, בסוף או באמצע? או חלק פה וחלק פה, או פה ופה. אז מה האמת? מה זה מתקצר? מה האמת? שגם פה זה תלוי בהרבה היבטים. מההיבט שאתה רוצה להרגיש שקיבלת בחינם, עדיף לך לשלם בסוף. אלא מה? מה ההפך של זה? רגע, שנייה. עכשיו אני אגיד את אותו דבר הפוך. מההיבט שאתה רוצה להרגיש שקיבלת את המוצר בחינם, עדיף לך לשלם על המוצר בסוף. זה הגיוני, כי אז אתה מרגיש שקיבלת אותו בחינם, נכון? אז זה הפוך. מההיבט שאתה רוצה לקבל את